אז מה שאופוזיציה מציעה פה לעשות, זה בעצם להשאיר את המצב שבו אני מגדירה את הלהט"בים כקבוצה חריגה, כקבוצה שצריכה אפליה מתקנת. הם גם רוצים שנשאיר את התוויות האלה ונגיד, כן, הנה, תנו להם עוד הזדמנות שווה, כי הם לא מספיק רואים אותם שם, באולימפיאדה הרגילה. ואני הולכת להסביר לכם למה הם טועים, ואני הולכת גם להסביר לכם יותר מזה, למה אנחנו מתוך הממשלות הולכים לנצח את הדיבייט הזה. אז לריבטל אני אתייחס כשאני אספר על כל הדיבייט. אז מה קרה בבית ראשון? בית ראשון היה לנו חלוקה די מובהקת. ממשלה דיברה על תועלות ונזקים מחוץ לקהילה, והאופוזיציה הראשונה דיברה בתוך הקהילה. באה הממשלה הראשונה ואומרת, יש נזק, זה יוצר תווית, ויש לנו איזושהי תדמית מול אולימפיאדות של נכים ונשים. ניניו בא ומוסיף על זה ומסביר לכם, ממש משרשר לכם את מה שקורה, את זה שהלהט"ב צריכה להיראות כמשהו משעמם כדי שהם יראו שווים. הוא מסביר לכם שברגע שהם יראו משעממים וחסרי צורך להגדרה נפרדת, הם יהיו שווים. ברגע שהם יהיו שווים, תהיה יותר יציאה מהארון, יהיו יותר מודלים לחיקוי. ברגע שיש לי יותר מודלים לחיקוי, ככה בעצם אני שמה אותם במקום שווה, ואני לא מתייחסת, אני מתייחסת בעצם למה שרלוונטי, למהות שלהם, שזה המשך והרחבה למה שאני אמר בממשלה ראשונה. רק שנייה. אני רק אציין שבהקשר הזה, אופ 2 באה ואומרת שחשוב לעורר חשיפה ומודעות. ואנחנו אומרים, בדיוק תחרויות כאלה, שבהן כולם שווים, יכולות לאפשר לנו ליצור מודלים לחיקוי באופן יותר טוב. מה זאת אומרת? באה אופוזיציה שנייה, בבית השני, ואומרת לנו, תראו, הם יכולים, אם הם ינצחו באולימפיאדה של הלהט"ב, ואם הם ינצחו באולימפיאדה רגילה, אז הם יהיו מודלים לחיקוי, ויגידו, הם לא סתם רץ, הם רץ להט"ב. עכשיו אני אומרת, תראו, מודל לחיקוי לא חייב להיות בן אדם שהגדרתי אותו בתור להט"ב. מודל לחיקוי יכול להיות גם להט"ב וגם להתחרות כמו אנשים רגילים. עכשיו אני רוצה לתת לכם לדוגמה את אריאל סקאט. אריאל סקאט לא הלך לכוכב נולד של הומואים. אריאל סקאט הלך לכוכב נולד של אנשים רגילים. בתוך זה הוא אחד ממובילי המאבק נגד חוקים שמפלים באימוץ בהומואים. עכשיו אני מנסה להסביר ש... למעשה כשאתה שם אנשים כאלה, קודם כל בתחרות מול אנשים רגילים, אז הם צוברים את הכוח. אחרי שהם צוברים את הכוח, יש להם את הביטחון ואת הלגיטימציה מצד הציבור לבוא ולדבר ובאמת להיות מודלים לחיקוי אמינים וראויים. עכשיו אני אמשיך. בית ראשון בא ואומר לנו מול קבוצות אחרות, נכים ואוקיי, הבנתי, הם בעיקר מדברים פה על נכים ונשים, מה שניניו בא ואומר לכם, הוא אומר, זה גם מציג אותם כחלשים, שזה בהכרח מדביק עליהם תווית, והם גם נחותים, הם צריכים אפליה מתקנת. עכשיו, באופן כללי, ממשלה הראשונה מאוד חוזרת על הנושא של קטלוג, גם בדוברת השנייה, יש פה איזשהו POI עם אופ 2, לגבי כל אחד נותן דוגמה על הומו שהצליח לצאת מהארון וקיבל מכות על זה בספורט, והומו שלא הצליח לצאת מהארון, זה היה די הנחת המבוקש. אחר כך בא אלינו אופ 1, מדברת אלינו בתוך התנועה. כלומר, היא נותנת איזה משהו קטן לגבי שוויון זכויות, אבל היא לא מסבירה לנו והיא לא עונה ל-POI שלנו, על למה דווקא לקחת את התקציב שמממן את התחרויות האולימפיות ללהט"ב, למה לקחת אותו ולהשקיע אותו דווקא במשחקי להט"ב, ולא להשתמש בתקציב הזה, ליטרלי, למעשה, כמו שהאופוזיציה מציעה, לקידום שוויון של זכויות. למה לא לשים להם לוביסטים בכנסת? למה לא עם התקציב ממשרד הספורט? למה לא להקים להם קרן שמממנת ועוזרת לילדים שננטשו, או ילדים שהיו צריכים לברוח מהבית בגלל שהם יצאו מהארון? הם לא מסבירים לנו בעצם איך לקדם את מה שהם אומרים, את השוויון זכויות של להט"ב. למה דווקא לעשות את זה באמצעות הדבר הזה? עכשיו, יותר מזה, הם אומרים לנו, זה יוצר התגבשות, זה יותר אחידות. שטויות במיץ עגבניות. כשאתה יושב וצופה במשחק, האם אתה חלק מהמשחק? לא. אתה פשוט רואה אנשים משחקים. אבל כשאתה הולך לפסטיבל ועובר כל מיני חוגי בית ביחד עם אנשים, אתה חלק מהמשחק, אתה פעיל, אז אתה מרגיש התגבשות. אתם רוצים לגבש את הקהילה להט"ב? קחו את הכסף של התקציבים האולימפיים, תעשו להם פסטיבלים, תעשו להם חוגים, תקדמו את תנועות הנוער שלהם, תקדמו כל מיני חוגים שמשלבים בין הקהילות. יש הרבה דרכים אחרות לעשות את זה, והאופוזיציה לחלוטין לא מסבירה. אני בוא ניתן לכם הזדמנות. תודה. המשאבים קיימים כיום, האפשרויות קיימות כיום, ואנחנו עדיין רואים שזה לא קורה, אין שום קירוב בין הקהילה להט"ב לקהילה הכללית. יפה, יפה. אז אני אומרת, יש עוד אפשרויות לעשות את זה, ולשים את כל הקהילה להט"ב כצופה על, על כמה שחקני, כמה רצים, ולהגיד שזה מה שמקדם את הזכויות שלהם, זה לדעתי לא מספיק מבוסס, וגם לא מספיק שרשמתם את זה, ויש לך הזדמנות להגיב על זה. לא. קבלת השונה גם לא נותח מאופוזיציה ראשונה, אני אמשיך למה שקרה בבית השני.
אז בבית השני, בהתחלה הם זורקים איזה משהו על זה שכל האירועים שארגנו לטובת מאבקים ציבוריים של הלהט"ב היו אלימים. אני לא מבינה למה שהאולימפיאדה הזאת לא תהיה אלימה. לא הסברתם לי למה שהאולימפיאדה הזאת תהיה סבבה ואירועים אחרים לא יהיו אלימים. אבל זה בקטנה שהם מסביר. עכשיו, אתם אומרים... אוקיי, אז אתם אומרים שמאוד מאוד חשוב, לא. אתם יודעים מה? אוקיי, מהר. הממשלה לא הבינה שהמשחקים הפרלימפיים ומשחקים של נשים לצורך העניין לא מגדילים ומסמלים חולשה, אלא משווים ומעמידים אותם ברמה זהה לאלו של הרגילים. אוקיי, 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 תראה, אוקיי, תראה, סבבה. זה טיעונים שאנחנו שומעים גם לגבי האנשים והנכים. זה לא נכון לקחת קבוצה ובהגדרה להגיד שהיא צריכה בשביל עצמה הזדמנות שווה להוכיח את עצמה, שהיא לא יכולה לעמוד ברף שהם יגיעו מספיק לאולימפיאדות הרגילות. ובעצמכם אמרתם שיש תוויות היום ושאתם חושבים שזה יפרק את התוויות. אז כאילו להגיד עכשיו שאין תוויות, זה קצת צודק את עצמכם. מה שאני מנסה להגיד זה שבסופו של דבר, מה שהבית שלי מביא והממשלה שתיים מביאה ספציפית, זה א', אנחנו מנתחים לכם למה ביטול האולימפיאדה גיי גיימס הולכת לבטל את התוויות, למה היא תיצור מודלים לחיקוי אמיתיים ורואים, אנחנו משרשרים לכם את זה ומראים לכם את התמונה האמיתית עם הילד טימי, כמו שסיפרו לכם. אנחנו מציעים לכם הצעה אחרת לשימוש במשאבים, שזה משהו שלא, אף אחד לא הגיע אליו פה. אנחנו לא מקבלים את הנטל, הם לא עומדים בנטל האופוזיציה. למה אנחנו צריכים להשקיע דווקא את המשאבים שלנו בזה? למה דווקא אולימפיאדה של הלהט"ב היא זאת שתקדם זכויות הלכה למעשה? למה היא זאת שתיצור אחדות כשלמעשה כולם יושבים וצופים ומסתכלים ואף אחד לא משתתף, ואפשר לעשות משהו הרבה יותר מאחד מזה, והם לא מסבירים לנו, למה למעשה אנחנו, למה למעשה זה יבטל את התוויות? יותר מזה, אם הייתי באה ואומרת לכם, בואו נעשה אולימפיאדה רק לג'ינג'ים, הייתם אומרים לי שזה אבסורד לחלוטין, ולכן אנחנו קוראים לכם לראות את הלהט"ב כקהילה שווה, גם כי אנחנו חושבים שצריך להשקיע את המשאבים במשהו אחר ולקדם את הקהילה הזאת באמת ואת הזכויות שלה ומה שחשוב, אבל יותר מזה, גם כי אנחנו חושבים שזה מנציח סטיגמות, ולכן, שאלה שתיים חיים נצח בדיבייט.